שלום תמיר, היום נדבר בפודקאסט שלנו על התפתחות נוספת בתעשיית המל"טים המתאבדים של איראן. המל"טים האלה הוכיחו את עצמם במלחמת אוקראינה, איראן מכרה או העבירה לרוסיה אלפי מל"טים כאלה שהרוסים עשו בהם שימוש גדול ברחבי אוקראינה. עכשיו, לפני מספר ימים הם חשפו מל"ט מתאבד חדש, נקרא מראז' 532. פה מדובר בכלי הרבה יותר גדול לפי הפרטים שמצויים בידינו, יש לו ראש קרבי במשקל של 50 קילוגרם, שזה חתיכת רש"ק, טווח טיסה של 450 קילומטר, עם גובה טיסה של 12,000 רגל, ושהייה באוויר של שלוש שעות. זה הופך את המנת הזה לכלי הרבה יותר מסוכן מאשר השהד 136 או 139 שהאיראנים מכרו לרוסיה. פה מדובר בהתקדמות גדולה, מדובר לפי צילומים שפורסמו, קשורת באיראן, במל"ט שניתן לשגר אותו מטנדר עם מנסה שמותקן על החלק האחורי של הטנדר. יש למל"ט הזה יכולת שיגור של מל"ט מל"ט בודד, לא כמו המל"טים הקודמים הקטנים שאותם היה נשגר בנחילים, אבל מדובר כמו שאמרתי במל"ט כבד יותר עם רשק גדול יותר, ובהחלט עוד הוכחה שתעשיית המל"טים האיראנית ממשיכה בקצב גדול קדימה ומפתחת דגמים חדשים ומסוכנים יותר. הכלי הזה נתפס בעגה המקצועית של ההגנה האווירית כמלת שקט או מלת אפל, כלי שלא משדר שום דבר ולא נסמך על קליטה של שידורים רחוקים כדי לנווט את דרכו ולמצוא את המטרה. המפעילים של הכלי הזה אמורים לספק לו את הארבינטות של המטרה, את המסלול שבו הוא אמור לטוס. ומשם והלאה הכלי הזה הוא אוטונומי, למעשה נסמך על GPS ועל מערכת אינרציאלית שמאפשרת לו לנהג את דרכו לאורך אותם 450 קילומטרים, אפילו יותר קצר במידה והוא מתמרן גם במסלול הזה, ולפגוע במטרה בדיוק סביר. אם מציידים את הכלי הזה בראש ביות כלשהו, זה יכול להיות מצלמת וידאו או מצלמה טרמית, הוא יכול לנהג את עצמו אל המטרה בדיוק הרבה יותר גבוה. את זה עדיין לא ראינו בכלי שהציגו האיראנים. על הכלי הזה אמנם יש אנטנה קטנה, אבל רוב הסיכויים שהאנטנה הזאת נועדה לספק נתונים ושליטה מיד אחרי ההמראה, ולא לנהג עוד במלוא אורך המסלול שלו. דבר נוסף שהכלי הזה מיועד לו הוא ככל הנראה כאמצעי לחימה לכוחות מיוחדים או כוחות גרילה לאו דווקא הכוחות הסדורים כפי שראינו עם הדגמים הקודמים שהיו משוגרים מתוך כוורת שיושבת על משאית הכלי הזה יושב על משגר מאולתר שנמצא כפי שאמרת על טנדר נותנים גז עם הטנדר נוסעים את מהירות שהיא מהירות ההמראה של המל"ט והמל"ט פשוט נוסק דרך פשוטה מאוד שאפשר לממש את הכלי הזה מכל משטח ישר, מכל חתיכת כביש קטנה שהטנדר יכול לנסוע עליו. מצד שני, לא מדובר פה על תקיפה של עשרות כלים כמו שראינו עם השיידים, פה מדובר על תקיפה של כלי אחד, אבל הראש הקרבי של הכלי הזה מסוגל להוריד מבנה, מה שלא היה מסוגל השהד הקודם כפי שאמרת. לאיראנים כפי שאמרת גם יש ניסיון גדול מאוד בתחום הזה. הם בונים את הכלים האלה כדי לספק יכולת אסימטרית לכוחות הנתמכים על ידם. ראינו את זה בתימן עם החות'ים, וראינו את האספקות המתמשכות לארגונים שהם תומכים בהם בסוריה. אותן אספקות שחיל האוויר, לפי מקורות זרים, תוקף השכם והערב בסוריה. חלקם של האספקות האלה הולכות לחיזבאללה, אבל ככל הנראה מרביתן הולכות ל... ארגונים שנתמכים על ידי איראן בסוריה, גם בעיראק יש הרבה מאוד יחידות שסמוכות על שולחנם של האיראנים שמצוידות בכלים האלה. עדיין לא ראינו מל"טים תוקפים כאלה או מל"טים מתאבדים ברצועת עזה, אבל לא מן הנמנע שכלי כזה שהוא קטן ממדים יוכל לעבור דרך המנהרות או דרך כל אמצעי העברה אחר לחמאס בעזה או לג'יהאד האיסלאמי ולצוץ לנו גם משם. עד עכשיו לא ראינו את הכלים האלה שם, עד עכשיו גם לא הגיעו כלים כאלה לישראל, אבל לכל הנראה אנחנו נכיר אותם בעתיד הקרוב בצורה אינטימית יותר. עד כאן לגבי המראג' 532, כלי חדש בזירה שיש לו פוטנציאל להוות איום משמעותי. תודה אריה ולהתראות.